שלום, שמי נועה, אני ממושב אלישמע. אלעד הגיע אלינו עם הרחפן, בדק את הגג, קיבלנו תוכנית, כמה אנחנו יכולים לנצל את הגג, כמה פאנלים יכולים להיות, כמה אנחנו יכולים בעצם לחסוך וכמה נקבל כל חודש מחברת חשמל, הסביר את כל התהליך. אחרי שחתמנו על המסמכים הרלוונטיים, המערכת הותקנה אצלנו על הגג, והיום אנחנו במצב שכבר שני חשבונות חשמל משולמים לנו ואנחנו מצליחים לחסוך. כל התהליך היה מהיר מאוד, כל המסמכים הגיעו אלינו למייל, לא יצאנו בעצם מהבית.